Ua! שלמה, חניתן. ביי ביי. להראות ניתן. כן. פרוס לי את הג'יק. הופה, יש שם משהו. מה, שמת דמוי לסקוויד? לא, לא. כי ראיתי עכשיו קפיצות. קפיצה, שתיים. חניתן. בוא נראה איך הם... הוא, אה? לא נראה לי חניתן. אלא אם כן הוא גדול. אני גם בו מהצד. לא נראה לך ניתנים בתקיפות גם שם. זה נראה כמו טרחונים, אתוניות. רחוק. כן. לא טוב. בסלע. רוק ימינה.
בוקר טוב. אני לא יודע אם הוא לא הרס לי את החוט, אחי. חבל על הזמן. אה? הופה. הופ. למה אתה אומר את ארומה? למה להגיד ארומה? בשקיעה, אחי. וואלה? כן. רצת בדיוק, לא? כן, שמתי עם סקוויד. אתה מזרוק? כן, טיפה ימינה אולי ממני. נלחם. טונית. כן. אני פה, אחי. נקרא לי החוט. נקרא? נקרא. איי, איי. בשקיעה עם הסקוויד, אה? כן. אבל היא לא באה לסקוויד. הוא, אה? יאללה, נעילה כפולה כבר פעם אחת. נו, נו. אני עליך. תוריד את המקל. יצא? כן, כן. אני איתך, אני איתך. אין לי איפה לשים את המקל כל כך. תתקרב לסלעים פה, אחי, כמה שאתה יכול. אז לך. לך איתה, לך איתה. שמאלה? אם היא הלכה שמאלה. לא, בסדר. תפרעתי אתמול, לא לקשור. תרים את החכה? יפה.